התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בגמולו המקצועי של נדב יעקבי. הגרלת חצי גמר גביע המדינה בכדורגל סיפקה לנו מפגשים מרתקים, כאשר מחזיקת הגביע מכבי תל אביב תתמודד מול בני סכנין. ומוליכת הטבלה, הפועל באר שבע תיפגש עם מכבי חיפה, שתעשה הכל כדי להציל את העונה שלה עם תואר. ערב טוב לכם, צופים נכבדים, כאן מסמי עופר. הערב דרך מכבי חיפה את הפועל פתח תקווה. מחיפה מגיעה מעודדת מהניצחון הביתי על ביתר ירושלים. היא רוצה לחזור לנצח בליגה. למשחק של רוני לוי יחסר הערב אלירן עטר. לעומת זאת, גליינור פלט ואוברניאק יעמדו לרשותו של רוני לוי. מנגד, הקבוצה מהשרון מגיעה גם היא אחרי ניצחון בגביע נגד הכוח עמידה רמת גן. אבל באר שבע, אני לא יודעת אם אפשר להגיד שהם קיבלו את זה בהבנה, אבל הם מודעים לזה שאי אפשר לנצח בכל משחק. ובכל זאת, הם חזרו מפיגור 2 בבית. זה דבר שהוא לא קל לעשות, ובטח לא מול בני סכנין שהם קבוצה טובה. וזה נותן להם רק עוד מוטיבציה לפעם הבאה, ואסור לשכוח שהם עדיין בראש הטבלה, הם עדיין בפער של 3 נגד מכבי תל אביב. סמי עופר צפוי להיות מלא פעמיים ב-30,000 צופים, ובהתאחדות לכדורגל קוראים לקהל האוהדים לרכוש כרטיסים במחירה המוקדמת. סער לא מקבל את זה אומנם, שזה לא קל להיות שחקן ספסל, אבל יודעים שבהפועל באר שבע שנה הרחיבו את הסגל, הסגל שלהם יותר עמוק, ואין מה לעשות, צריך להילחם על כל מקום, ולאף אחד עם מקום מובטח בהרכב. צריך לדעת להילחם, וזה בריא. התחרות מוסיפה לדעתך? ודאי. צריך להראות גם אופי, שחקנים חייבים להראות שהם רוצים לשחק, ולאף אחד אין מקום מובטח. התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בגמולו המקצועי של נדב יעקבי.